לתערוכת יצירות אומנות. תערוכת החלוט תוצג במשך 3 חודשים, וקבוצות מאורגנות יוכלו לבקר בה על פי תאום מוקדם. על התערוכה, כתבתו של מאיר דיסקין. באכסדרה המוליכה ללשכת הנשיא ובטרקלין הצמוד לאולם הקבלה במשכן נשיאי ישראל, מוצגת מערב זה תערוכת ציורים מופסלים. התערוכה מיוחדת לדמות החלוץ באומנות ישראל. חלוץ הירי החלוצים הוא בלי ספק הצייר רנץ הופר, שצייר בשנת 1902 עבודות עבור הקרן הקיימת לישראל, מאותרות בדמויות החלוצים. 10 שנות עבודה נדרשו לצייר חלוץ אהרון הלוי לצייר את המגילה שאורכה 20 מטרים, המספרת את סיפורם של החלוצים בארץ ישראל. יש לי סנטימנטים מיוחדים לדמות החלוץ, היות והורה היו מכובשי העבודה העברית וחלוצים ראשונים. פתחתי את שערי בית הנשיא לנושא החלוץ, היות ואני חושבת שהוא מייצג תקופה חשובה ויפה בחיי הארץ הזאת. ויש מסר חברתי וחינוכי לתערוכה. הייתי רוצה שהיא תעזור לנו להחיות את רוח התקופה והימים היפים ההם. ואולי אני מקווה שהיא תתרום לכך. את המוזמנים שהגיעו לפתיחת התערוכה קידמו מלצרים בחולצות רוסיות ומאכלים כפי שאכלו החלוצים, חמיצת סלק, סלט חצילים ובצלים ירוקים לקינוח. טעם חלוצי בלבוש מודרני.